קודם כל אנחנו נערבב אותם. מה קורה חברים? וברוכים הבאים לערוץ 50. וכמו שאתם רואים על השולחן, יש את הספוגים וצו נינג'ה. זה אומר שזה המשך של הסרטון שיוצאתי ביום שישי. מלא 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 אנשים רשמו מה לעשות עם הספוגים האלו, ובסוף אני החלטתי לעשות מיקס מכל הדברים שאנשים רשמו. מה זה אומר? אנחנו נעשה ניסוי הזוי בהשגחת פבלו החזיר. פבלו, תגיד שלום לאנשים. מה נשמע חברים? מה קורה? אנחנו נעשה היום ממש דברים הזויים. תודה פבלו, אז יאללה, מה אנחנו הולכים לעשות עם הספוגים האלו? קודם כל אנחנו נערבב אותם עם הסליים ג'לי איכסה, נכניס בתבנית גומית, בתבנית גומי נעשה עוגיות, נכניס את כל זה למקפיא, נקפיא את זה, אחרי זה ברגע שנוציא, נחתוך אותם במיקסר לסלט. אוקיי? ונראה בסופו של דבר מה יצא מזה. וכמובן אנחנו נראה את הצו נינג'ה המסכן שלנו, דונאטלו. אני אגיד לכם, זה כן גדל, כמו שאנשים רשמו, תודה רבה שרשמתם, אבל צו נינג'ה לא נראה טוב בכלל, אני אראה לכם אותו גם. אז יאללה, תוך כדי שאני פותח פה סליים, תירשמו לערוץ, תלחיצו על הכפתור האדום סאבסקרייב, למי שזה כבר כפתור לא אדום, אל תלחיצו עליו, תפעילו פעמון, וכמו שאתם יודעים, תגובות טובות עם הרבה לייקים, מגיעות לסרטון שלי. אז יאללה, בוא נתחיל ניסוי הזוי הזה. קודם כל לוקח, פותח את הסליים ומתחילים לערבב עם כל החיות האלו. מה אתם אומרים? איך יצא? הנה הבאתי תבנית, נשים קצת חיות פה, קצת חיות פה, ממש יצא לנו עוגה של החיות בסופו של דבר. הנה פה, קצת פה דינוזאורים, עניינים. הנה נעשה חצי עוגה, כי לא מספיק לעוגה שלמה, נעשה חצי עוגה. אוקיי? הנה תסתכלו, שופכים קצת פה, הופ, הנה זה ככה זה נהיה, תערבב, נערבב עם כולם, זה ספוגי, אז הוא אומר, הנה ככה, קצת פה. נגידו לי מה אתה עושה, אתה בכלל רציני, מה אתה עושה עם זה? אוקיי, נשפוך גם קצת על אלו, ועל פה. אוקיי, תסתכלו איך זה נראה, הנה. אתם רואים? כל בפנים פה, כל זה, ספוגי. כל זה בזה. ואני הולך לשים את זה במקרר. תוך כדי שזה יהיה במקרר, אני אשאיר את זה לכמה שעות. בשבילכם זה בטח יעבור בצ'יק. ובינתיים אנחנו נראה מה קורה עם הדונאטלו הזה. סבבה? אז יאללה. אז אוקיי, שמתי את זה במקרר. ועכשיו אנחנו נעבור לשלב ממש מזעזע של הסרטון. אנחנו נראה את דונאטלו. תסתכלו. זה מה שגדל לנו. תראו את החייזר הזה. זה כמו צו נינג'ה אחרי מאכלה קשה. תסתכלו. העיניים כמעט לא רואים. הרגליים נהיו ממש גדולים ועקומים. הוא צריך עכשיו לעבור שיקום בבית לוינשטיין. תראו מה קרה לו. חבל על הזמן. טוב, אוקיי. אז מה שאני חושב בתכלס, שכל המשחקים עם אורביזים, שכל החיות או כל הדברים שמתנפחים במים, הם פשוט נערים זוועה. עוד לא ראיתי שום דבר שהתנפח במים ונהיה סבבה. לא דינוזאורים, לא חיות, לא מוצרים אחרים. קצת נראות בסדר, זה החיות ים שעשינו ושם אותם במיקסר, כולל הפייה, אבל הפייה בכלל לא משהו. והפירות ים, הם היו די דומים. כל מי שלא ראה את הסרטון הזה, אז קישור יהיה פה. באות איי, תקפוץ לכם, תלחיצו, תראו, אחר כך, ואנחנו נחכה לכמה שעות לעוגה שלנו מהחיות ספוג וסליים. בשבילכם זה יעבור מהר, אז יאללה, נתראה. אוקיי חברים, תסתכלו, זה הוצאתי ממקפיא. בואו נראה. איזה עוגיות יצאו לנו, משהו להיט. תראו. ממש הזוי, הזוי. הנה עוד אחת, הנה עוד, הכל בסליימים. תסתכלו. זהו, זה אני שם בצד, ותסתכלו, סליים כפרו ובתוכו דינוזאורים וחיות. אבל זה לא הכל, כמו שאני הבטחתי, עכשיו את זה אנחנו נכניס למיקסר. הנה הבאתי מיקסר, עכשיו את זה
נכניס אחד, נראה שהוא באמת יכול להתעסק עם זה. יהיה לך אבל מוכנים? בואו נבדוק. רואים? יאללה, מה אתם אומרים? נשים עוד אחת? ונשים את כולם ישר. מוכנים? פה אני מזריק. יאללה. בואו נראה מה קורה שם. אוקיי. חלק נשאר. שמתי אותו במסודר. ממשיכים. צלחת ונשים הכל על הצלחת. בוא נעביר את הכל לצלחת. הלאה, זה נראה כמו גלידה. זה כמו שלג יצא. בוא, מצאנו עוד דבר איך לעשות שלג. אל תעשו את זה בבית כמובן בלי השגחת ההורים, כי זה יכול להיות מסוכן, אבל זה ממש קר. ותסתכלו, יצא לנו שלג כחול. קטלני. ממש שלק. טוב. אוקיי חברים. אז אם אהבתם ניסוי הזה, שימו לייק. תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון. אל תשכחו לשתף את הסרטון הזה לכל החברים שאוהבים כל מיני ניסויים מזויים כאלו. ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שיגיעו אליי. ביי ביי. ביי.